אתה יהודי, מה זה אומר שאתה יהודי? שהאלוקים איתך. אתה מחפש אותו אחי, הוא איתך. עוד קצת הוא יתגלה אליך, הוא לא יכול להתאפק. אומר הרב, ויאמין כי יש בו נשמת אל חי, כמו שאנחנו אומרים כל אחד בבוקר. נשמה שנתת בי, מה ההמשך? תאורה, מי אמר שהיא תאורה? הרי אם אדם חטא היא כבר לא תאורה. אלא אומר השפת אמת, בתוך הנשמה שלך יש נקודה, יש לך חתיכה שמה, בתוך הנשמה שלך, שזה נשמה אלוקית שאתה לא יכול לקלקל לעולם, לא יכול ללכלך לעולם, לא משנה מה תעשה. אומר הרב, על ידי שמבטל את עצמו לנקודה הזו, של השם יתברך ורוצה להכיר אותו, מתגלה אליו, כמו שמצינו ביהודה ולא יכול יוסף להתאפק יותר. מי זה יוסף בסיפור הזה? זה בורא עולם. יהודה זה אנחנו. אנחנו פה בעולם הזה לא מבינים שבתוכנו האלוקים נמצא. וכשבן אדם מחפש את האלוקים, בא לעוד שיעור, עוד מצווה, עזבת את הכל בשיא הקור, באת לפה לשיעור תורה בלוד. למצוא פה חניה לא היה פשוט, לא מצאתי את המקום. בא, מקבל קבלות, עוד שיעור, עוד מצווה, שמירת הברית, שבת. מה אתה חושב, זה דבר, דברים של מה? זה עוד חיפוש. זה עוד רצון למצוא את השם. אומר יהודה, אם בי אדוני, אני כל יכול. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם יודעים מה הבעיה של כולנו? אנחנו מסתפקים במועט. למה אנחנו נשאר מסתפקים במה שאנחנו עושים? למה אנחנו לא נלחמים לעוד? אל תישאר מאחור, אז אתה שומר שבת, זה לא טול וטולו, זה לא וטולו. שמע הרב, אני ברוך השם, פעם בשבוע אני הולכת עם חצאית. זה עוד פעם, פעמיים בשבוע. איך אמר לי בחור מנתניה? הרב, שומע? תילו, מה? אומר לי, קיבלתי על עצמי 40 יום שמירת הברית. תילו, נו. אומר, לא, היום מסתיים 40 יום, מה עכשיו? אמרתי לו, לא, לך תחגוג בים, מה עכשיו? מה עכשיו, גבר? מה עכשיו? תילחם עוד 40 יום. אל תסתפק בזה. אם אני הייתי מסתפק, מוצא שבת היה שיעור בנתניה בלילה הזה של הראשון לראשון, כאילו נגד התומה. אתה יודע מה הלך בנתניה? אחר כך הייתי בבת ים, ב-12 בלילה נשנקנו את הקדוש ברוך הוא, עשינו שמה ישראל, כולנו. אתה יודע מה הלך שם איזה טירוף? אני לא זוכר מהיום שהתחלתי להעביר שיעורי תורה, את ה-20 דקות הראשונות של השירים שהיו שם, לא היה בשום מקום שישרתי. טירוף! אנשים על גגות! אם אני הייתי נח, מה הייתי אומר לעצמי? סניר, יאללה, שן שבוע. אחרי השיעורים האלה, זהו, אתה מסודר. אוי ואבוי לחשוב ככה. מת, נגמר, לא היה דבר כזה גם. ממשיך מההתחלה. לא להסתפק, כי אתם יודעים מה הבעיה הכי גדולה והדבר הכי הכי מפחיד? שאחרי 120 שנה, אתה תיפגש עם מי שהיית אמור להיות. זה הכי מפחיד. אתה יודע מה זה? פתאום מראים לך את הדמות שהיית צריך להיות. אתה אומר, מה? אני הייתי צריך לכתוב את הספרים האלה? מה, אני הייתי אמור להעביר שיעורי תורה? מה, אני הייתי אמור לפתוח ישיבה? אני? מי אני בכלל? יעמוד מולך בעולם, יגיד לך, מי אתה? אתה יודע איזה ארגז כלים נתתי לך? לקחת איזה פלייר, שיחקת איתו? הבאתי לך פה מסורים, פטישים, עניינים, מכונות. מה אתה פה עם איזה פטיש? הבאתי לך כוחות אדירים. למה אתה לא משתמש בהם? תילחם.